לצופים, תשמע, אני רוצה לדבר איתך קצת על קורונה, ואתמול דיברנו על יאיר לפיד, והחלטתי שזה כבר התחלתי, וכיף לי, אז אני אמשיך. בימים האחרונים יאיר לפיד מנהל קמפיין נגד המחדל של ראש הממשלה ושקר הבטחת החיסון. תנו לי את התמונה הראשונה, מתוך הפייסבוק שעושים לב, נתניהו, מתי כבר יגיע החיסון הפייק ניוז של נתניהו? נתניהו אחרי שהוא דיבר עם חברת פייזר, זה לא נכון, העובדות הן. הוא כותב ב-12 בנובמבר, אין בכלל חיסון לקורונה שעבר את כל האישורים, העובדות הן ש-27 מדינות, ויש הסכם חתום עם פייזר, וביבי פשוט נרדם בשמירה וכו' וכו'. אוקיי, אחרי זה בואו נתקדם. היום, בשעה 2:30, יאיר לפיד מצייץ. בואו נראה מה הוא מצייץ. הוא מצייץ. הנזק הכי גדול זה היום, 16 בנובמבר, 2:47. הכי גדול של הממשלה הזו, זה אובדן האמון של הציבור. אנחנו כבר לא נאמין להם. אני רוצה לפנות מפה שאלה למר נתניהו. למה אתה לא אומר את האמת בעניין החיסונים? החיסון של פייזר לא עבר את כל הבדיקות. לא עבר את השלב האחרון. אגב, הוא טועה. הוא כן עבר את השלב האחרון. הוא עבר את כל הבדיקות. אבל יש פה סוד. בואו נתקדם. ואז עוד ציוד. גם אחרי שהוא יעבור אותו, אומר לנו לפיד. כן, יושב ראש האופוזיציה, ועומד האלטרנטיבי לראשות הממשלה. ישראל היא המדינה ה-36 שחתמה איתם. 35 מדינות יקבלו את החיסון לפנינו, 35 מנהיגים יתקשרו, בלה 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 בלה, יש עוד בעיות רפואיות, יש בעיות לוגיסטיות, וזה ייקח זמן. אנחנו מדברים על שעה 2:47. תנו לי את הציוץ הבא. יאיר, אתה אומר מה שאזרחי ישראל רוצים להאמין, זה עדיין 2:47. הם רוצים חיסון נגד המגפה, הם רוצים להאמין לראש הממשלה שלהם, אז הם יחכו לחיסון בינואר, והוא לא יגיע, לרובם המכריע, הוא לא יגיע, הדבר נכון הוא לנהל את האירוע, כאילו החיסונים לא יגיעו לפחות בשנה הקרובה. מזכיר הזה בן אדם שבמרץ אמר לאנשים לצאת מהבית, שלא להישמע לממשלה. אבל מה קרה מאחורי הקלעים? מה יאיר לפיד לא ידע בזמן שהוא מצייץ, בזמן הסטודנט שלו אולי מצייץ, מה קורה? תנו לי את הציוץ הבא. מודרנה הכריזה, החיסון שלנו לקורונה, הוא לא סתם שהוא נבדק, הוא נבדק גם קבוצות, הוא יעיל ב-94.5%, וזה החברה שישראל סגרה איתה את הסיפור. אם כן... עוד לפני. מה אנחנו למדים? לפעמים הלשון יותר מהירה מהשכל. מה שכדאי זה תמיד תמיד לחכות, ואתה יודע, גם כשאתה באופוזיציה, צריך, אתה יודע, צריך לדעת להתנהל וכו'. אז אני לא אומר כמובן שיאיר לפיד הוא לא מדייק, הוא שקרן, הוא כזמן חס וחלילה. עד המפתח לא, בכל זאת, עד מפתח רק במשפט. רק טועה, הוא רק טועה. הוא ממהר, ואם הוא היה קצת בודק, אז הוא רואה שיש מודה, והיום הוא יצא באמת יאיר שלי בפיטה. בוא נראה מה ראש הממשלה אומר על החיסונים. עוד רגע, עכשיו... מבקרים תמיד אומרים, הרי הם אמרו שאנחנו נכשלנו בהסכמים עם מודרנה, ונכשלנו בהסכמים עם פייזר, לא נכשלנו. ברוך השם, אנחנו מביאים את ישראל למקום מוביל בין מדינות, המדינות המובילות בעולם, ולכן אתה יכול להקיש מזה שהביקורת היא בדרך כלל לא עניינית, היא פוליטית בדרך כלל, ומאוד דרגנית וקרטנית, ולכן לא כדאי לעסוק בה יותר מדי. קיבל תשובה, לא? תשמע, בימים האחרונים זה פשוט השתוללות. ראש הדסק הכלכלי בתאגיד, שאול אמסטרדמסקי, כתב לפני 5 ימים, כמה זה חמור שלא סגרו עם פייזר וסגרו עם מודרנה, וזה טעות של משרד הבריאות. היום שהתברר שמודרנה כבר הגיעה, אז הוא כתב, כל הכבוד במשרד הבריאות, אתה מבין? באמת, אנטריקוטים פה כולם. טוב, מזל שאתה מדבר על זה, כי אחרת, אתה יודע, זה היה עובר, יש כאלה שזוכרים תמיד את הציוץ האחרון. לא מסתכלים מה היה קודם. מה אתה רוצה? אבל אתה יודע, שמענו את ראש הממשלה מדבר על הקורונה ומתייחס לנושאים האלה. ואתה יודע, אני אגיד לך מה מרגיז אותי, באמת. ואני אנסה להיות רגוע. כי אני משתדל, אתה יודע, איכן שתוקפים את החרדים, להביא גם את הצד השני. אנחנו משתדלים לעשות את זה בכל מקום ובכל מצב. ותראה מה קורה באמת במשך כבר תקופה. לא רק בימים האחרונים, זה כבר תקופה של תחלואה הולכת וגוברת בקרב המגזר הערבי. חתונות, חגיגות שם. מסרבים להיבדק, הנה כותרת היום הבוקר מישראל היום, מסרבים להיבדק, אתה רואה גם את הציטוטים שם, שמים קצוץ על כולם, לא מעניין אותם, והתחלואה שם מסכנת את כולנו. והכותרת שם היא כל כך נכונה, מגזר אדום. עכשיו, מה היה קורה הראל אם זה היה בציבור החרדי? הרי זה היה. אני לא צריך עכשיו להמציא את הגלגל. הרי טיפה בני ברק או טיפה ראו מישהו מסתובב או מדבר על לפתוח ישיבות. מה עשו? שהרב קניאבסקי דיבר רק לפתוח, מה עשו? איזה רעש? הציבור החרדי. אצל הציבור החרדי שירידה עכשיו ממש דרסטית, בלי לפתוח פה, אתה יודע, ברוך השם, שכולם יהיו בריאים, גם הציבור הערבי. אבל על זה אף אחד לא מדבר. אין, אתה דיברת. הכל בשקט, אנחנו, וגם ישראל היום, צריך לומר. טוב, בוא נראה מה שעושים בתוכנית היום.
הערב בסיפור המרכזי, חברת מודרנה הודיעה על הצלחה של 95% בחיסון לקורונה. ראש הממשלה הגיב להודעה. ואני רוצה להבטיח לכם שישראל תהיה אחת המדינות הראשונות שתקבל את החיסון של מודרנה. התפתחות בפרשת חיות, מה נשיאת העליון השיבה לטענות החדשות נגדה, מיד כל הפרטים. לאחר הנאום של המשנה ליועץ המשפטי לממשלה דינה זילבר, נהיה באולפן עם מיטב הפרשנים. טרור חקלאי ביהודה ושומרון, חבר הכנסת עוזי דיין יהיה באולפן. גאווה יהודית וישראלית, 10 צעירים יהודים עלו ארצה, התגייסו וסיימו מסלול לוחמים באותה יחידה בצהל. נשמע מהם את הסיפור המרגש. שערה בשכונת גבעת המטוס בירושלים, התנגדות באיחוד האירופי לבנייה יהודית. וגם תושבי יהודה ושומרון זועמים על היעדר תשתיות ראויות. ושוב, ערב טוב ושלום לכם לצופים, ערב טוב בועז. ערב טוב ערב. ערב טוב לעורך דין מיכאל דבורין. ערב טוב. ערב טוב לעורך דין יוסי פוקס. ערב טוב. בואו נשמע את הגברת דינה זילבר, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה בנאומה המונומנטלי אתמול, בבקשה. לפעמים, כדי לא להודות באמת המצערת של היעדר מנהיגות או חוסר יכולת אישית, מפעילים את הוינטלטור המפזר את האשמה לכל עבר, או אומרים, למדינה יש בעיית משילות. זה שהנושא הזה קיבל כותרת של ספר, זה חלק מהבעיה בעיניי. במקום לעשות משהו, לגלגל אחריות. במקום להתמודד עם קשיים, עם השלכות, עם יתרונות וחסרונות, עם המחירים שישתלמו מחר מבחירת המדיניות של היום, במקום להסתכל פנימה, מסיתים את המבט ומכוונים אצבע מאשימה החוצה. היי, תראה שם ציפור, כמו שהיינו אומרים כשהיינו ילדים, כדי להסיט את תשומת הלב של הזולת הרחק מאיתנו. אומרים היום, היי, תראה שם פקיד. מייצרים מציאות מדומיינת לחלוטין של מדינה עמוקה, או של פרקליטות שבתוך הפרקליטות, או של מדינת פקידים חורשי רב המסתרים המתכננים הפיכה שלטונית. תוסיפו קצת דם לכינוח הדבש, ויש פה קאמבק מפואר עם טוויסט של הפרוטוקולים של פקידי ציון. היי, תראי שם, היי, תראי שם, הגברת זילבר. תמיד אוהבת לצטט שירים. כן, זה יפה. יש את הקטע הפואטי כזה. סיפורים, בלגנים. טוב, אז היי, תראי שם, כי ראש הממשלה בנימין נתניהו, לפני שעה קלה, מסיבת עיתונאים, מתייחס לשאלה של מוטי קסטל, ערוץ 20, בעניין שאלה של דינה זילבר. בואו נראה. ביחס לדברים שאמרה דינה זילבר, זה בתחום אחר, משום שאני חושב שזה לא רק העובדה שזה מתגלה באופי והניחוח הפוליטי שלו, שזה בסדר, זה לא בסדר, אבל לא צריך להיות כך אצל פקידי מדינה, אבל יש כאן משהו אחר. אני הסברתי בזמנו את התפיסה המעוותת של הבלבול בבחורה בין הדרג המדיני והדרג הפקידותי. הבלבול הזה נובע, לדעתי, מתפיסה עתיקה, שמקורה באותו יום מר ונמר באתונה, שאפלטון ראה את מורהו האהוב סוקרטס נידון למוות על ידי האספה הדמוקרטית של אתונה, והוא אמר שככה אי אפשר להמשיך, אי אפשר להפקיד את ענייני המדינה אצל הפראים הללו, וצריך שיהיה מישהו אחר שיעשה את זה. ומי שיעשה את זה יהיה הפילוסוף שהוא מלך. הוא כמובן, אפלטון היה פילוסוף. אבל כיצד הוא ימשול? הוא ימשול באמצעות 300 שומרים, guardians, שומרי סף. מן הסתם, כשהם ימות, הם מנו עוד 300. וכך הוא חשב. זה היה בסיס לתפיסה אנטי-דמוקרטית יסודית, שבעצם סולקה אחר כך בזמן החדש, בהקמת הדמוקרטיות החדשות שקבעו שהעם הוא הריבון, ובסוף הריבונות הזאת מתבטאת באיזון בין הרשות המחוקקת והרשות המבצעת וכמובן הרשות השופטת. איזון ביניהם, כן? איזון ביניהם. אבל בטח שלא קבעו שהפקידות תהיה עליונה על כל הארץ. כשדינה זילבר כותבת בספרה בירוקרטיה כפוליטיקה, המגמה החשובה היא הדקת מרכז הכוח השלטוני ויכולת ההכרעה המעשית בשאלות של מדיניות מהדרג הפוליטי הנבחר לדרג הפקידותי הממונה. ואחר כך היא אומרת ביושר, תהליכים אלו מתרחשים במסווה של ניטרליות ושל מומחיות אובייקטיבית, תוך עקיפת ההליך הדמוקרטי וסיכונו, מבלי לתת דין וחשבון לציבור הרחב שגורלו נקבע בדרג הפקידותי. מדויק. עם כל הכבוד, יש פה לא רק שאלה של סגנון וטעם טוב, יש פה גם שאלה עקרונית ובסיסית,
בדמוקרטיה מי שקובע את המדיניות זה הממשלה הנבחרת על ידי העם. היא מבוססת על ידי, כמובן, על ידי הפרלמנט וגם על ידי בית המשפט, אבל לא הפקידות קובעת. שפתיים משקו, רק מה? עורך דין דבורין, שפתיים משקו. אני מסכים לכל מינה, מי אפלטון, אני כל הזמן אומר, האסון הגדול של התרבות המערבית, צודק ראש הממשלה, ופקידות על סטרואידים, וראינו איך היא מדברת ואיזה חוצפה. אבל ראש הממשלה. אנחנו מכירים את הבעייתיות, אראל. אתה לא תמצא אותי מגן מדי על הממשלה בנושאים האלה, או על ראש הממשלה אפילו בנושאים האלה. התפיסה הרבה מאוד שנים הייתה שלא ניגע בהם, הם לא ייגעו בנו. ראית שהתפיסה הזאת בסוף לא עבדה. אבל גם צריך לומר ביושר שהדרך השמרנית, או נתניהו שמרן, כן. ומראש שמרן, כאילו, לא יכול לעשות מהפכות, בטח לא דרמטיות, אלא רק ארוכות טווח, כמו נניח מה שהוא עשה עם הסיפור של המדינה הפלסטינית וכל הדבר הזה. נתניהו הוא שמרן, אתה לא יכול לצפות לאיזה הספק וגמרנו. אבל גם אחרי שתוקעים אותו? אחרי שתוקעים אותו כבר לא יכול לעשות כלום. כלומר, עכשיו אין לו בעצם שום אפשרות. עכשיו הוא כבר מנוע. דינה זילבר היא מסוג אבן שאין להבחין, כלומר, עד בעוד 7 חודשים, אבל אין מצב... אתמול מישהו ניסה לשאול אותי, מישהו שאל אותי, באיזה קונסטלציה אפשר לפטר את דינה זילבר? וואלה, אתה יודע, אתה צריך פסקי דין ובית הדין לעבודה, ואתה יודע, זה עובד מדינה, אין דרך, עובד מדינה רגיל, ויועמ"ש. ויועמ"ש, כמובן, בלעדיו שום דבר. אז רגע, בוא נראה מה יועמ"ש אמר על דינה זילבר, אתם חייבים לשמוע. רק לפני פחות מחודש, נדמה לי, עמית סגל הביא הקלטות של אפי נווה. בואו תראו מה יועמ"ש אומר על דינה זילבר. מי שתפר אותי זה דינה זילבר ושי. שי קצת הקל, אבל זה לא כזאת אהבה. דיברה על זה אתמול משהו? זאת אומרת, אתה שואל את עצמך, יוסי פוקס, הרי את מדברת, ואנחנו יודעים, אנחנו כולנו הנמענים של דבריה, אנחנו הברברים שעומדים על השער ורוצים להרוס את מבצע, תכף נדבר גם על... עם הפייק, פייק מנהיג. אבל ככה חזקת התקינות שאתמול הופיע, זה גם חשוב. יפה לה, תקשיר גם. לא, אבל עזוב, אני שואל כאילו, למה היא לא מתייחסת למר מנדלבליט? זה הרבה יותר, אמירה הרבה יותר חזקה ממה שראש הממשלה. אני לא מעיז להגיד, אבל ראש הממשלה לא אמר עליה שהיא דבר. אגב, צריך לומר שמה שהיא עשתה אתמול מוגדר בפסיכולוגיה כהשלכה. כי הסיפור על בגדי המלך החדשים הוא נכון מאוד, היא רק הפכה את היוצרות. המלך עירום זה הדיפ סטייט, והעם צועק, הילד צועק, העם, מה קורה פה? מי מנהל את המדינה? אבל הם לא רואים את הדבשת של עצמם. אבל הם המלך. לא, אני רק אומר, היא הפכה את המשל. אבל בפועל, ואני בזה מתחבר למה שחברי מיכאל אומר, עד שלא תהיה, היום נתניהו זה כבר נחווה מהסיפור הזה, עד שלא תהיה פה ממשלה עם רוב ימני מוצק, שלא נשענת על מה שנקרא מפלגות כמו כחלון, לבני, ברק. סליחה, הייתה פה ממשלה ימנית, תזכיר לי, מי אתה שרת המשפטים? אז אני אומר לך. מישהו נגע במשרד המשפטים? אני אסביר לך מה התשובה, תמיד הייתה מפלגה. אבל תמיד הייתה מפלגה שהם אינטרסים שלהם. אני קורא לזה משטר שלא מאפשר, זה הכחלון, לבני, ברק. אתה צריך 61 ח"כים קשיחים של ימין כדי לבצע את המהפכה. אגב, לא בכדי, יוסי. אגב, אני אגיד עוד דבר אחד, מיכאל, לדעתי, ואני 20 שנה במאבק הזה, אבנים שחקו מים. זאת אומרת, היום הציבור בשל למהפכה הזאת, והוא כבר תופס את הראש. יותר ויותר. לא מבין. הציבור יותר ויותר בשל, יכול להיות שזה יהיה הדור הבא של הפוליטיקאים, לא ה... אתה יודע, נתניהו, עם כל מה שאומרים עליו בסוף, בסוף הוא נסיך, כמו אחרים, הוא מאוד מאוד מכבד. אולי אפילו מכבד מדי. יכול להיות שאנחנו היינו צריכים לעבור לפורמט יותר, לא יודע כמה זה הצליח לו, אנחנו נראה בארצות הברית, כרגע הוא הפסיד, אבל הפורמט של טראמפ, טראמפ מטעם השמרנים, פועל באופן הכי מהפכני שהרדיקלי. טראמפ הוא אופן מאוד מוזר, כן. כלומר, מול העם, בראש, בראש. טראמפ הוא לא שמרן, הוא פרוגרסיבי, הוא רדיקל באיזשהו מקום, אבל מתוך נקודת מוצא... אולי הגענו למקום הזה. מתוך נקודת מוצא, הלוואי, אבל אתה צריך מנהיג מאוד מיוחד. אתה צריך איש מאוד מאוד חזק, ושהכוח שלו לא נובע מפוליטיקה כמו טראמפ, שלא רק דופק חשבון לאף אחד מצד אחד, ומצד שני עם איזשהם עקרונות של לאומיים, ואתה יודע, מהסוג הזה, ואני מסתכל ימינה ושמאלה במדינת ישראל, כרגע לא רואה בן אדם. אגב, כן, רק לא למוש אתכם להתקן רגע, כי היום ממש עכשיו מוציא הודעה, הכל קשור בהכל, בסופו של דבר עתירה שהייתה בנושא של מינוי מנכ״ל למשרד המשפטים, והיועמ"ש יוצא כך, היועץ המשפטי לממשלה סבור שאין מנוס מהוצאת צו על תנאי כמבוקש בעתירה. היועמ"ש שב על עמדתו העקרונית שנמסרה בהליך אחר, לפי הסכמות קואליציוניות, כמו גם מחלוקות קואליציוניות אינן יכולות לגבור על חובת הממשלה והגורמים המוסמכים לפעול לאיוש משרות בכירות.
בקיצור, עוד זה מדבר, זה בא, והנה כבר הממשלה חוטפת, כאילו, זה התחלה, כי אנחנו מדברים בכלל על הדיון בבג"ץ. הדיון הגדול. וגם על העניין של הנבחרות. זה כבר רמז לבוא. אגב, עוד הערה בעניין הזה, צריך לומר, שהיא באה בטענות על משילות, הרי הם קושרים את ידי נבחרי הציבור באופן רציף, ומסכלים כל מינוי, ואז הם באים ואומרים שהמושלים לא מושלים. הם מקבלים גם מטריה מלאה מבגץ. הבעיה היא לא רק בדיפסטייט, הבעיה מבגץ, הבעיה משולבת. הבעיה משולבת. אני אקח אתכם למשהו שהיה אתמול, הוא לא ממש קשור, אבל הוא כן קשור. אתמול בבית המשפט המחוזי בירושלים מתנהל דיון סנגורי נתניהו ואלוביץ', באים ומבקשים את הדבר המתבקש, שכל סנגור מבקש, את שעות. כל החומר, 9 שעות של דיון. הטיעון שהולך וחוזר, גם בפרקליטות וגם של נשיאת חבר השופטים, נשיאת ההרכב, הגברת פלדמן-פרידמן, שהיא מהמערכת, היא עצמה בת המערכת, על חזקת התקינות. עכשיו, אולי נסביר לצופים שלנו, שומעים את המילה הזאת, שמעו אותה הרבה מאוד. חזקת תקינות אומרת שלמדינה יש חזקה, כמו שיש חזקת החפות, שבדרך כלל היא נוהגת ישר. שאין לה אינטרס לסטות מן הישר. ולכן אתה בא ואומר, שהפרקליטות אומרת, תנגיד טעות, זה לא היה בכוונה. אלא מאי, אתמול באים עורכי דינו של אלוביץ' ושל נתניהו, ומראים מקרה אחר מקרה אחר מקרה, שלא יכולה לעמוד חזקת התקינות. אז אני טועה אם זה לא קשור לאותו דבר. אנחנו בעצם מתמודדים מול מסדר קדוש, כי החזקת התקינות היא כמעט כמו העובדה שהפיפיור לא יכול לטעות. משהו טרנסדנטלי מהשמיים. אגב, הרי לדוגמה הכי קיצונית, מה שהיה בדיון, זה שאת הדבר הבסיסי של ההחלטה של מנדלבליט, לפתוח בחקירה נגד נתניהו, שבלי זה, לפי חוק יסוד הממשלה, אי אפשר בכלל לחקור, הם מסרבים למסור לפרקליטי נתניהו. שצריך להבין, אם הוא הולד את העניין בחטא, יכול להיות שכל הכתב אישום מוגש שלו כזה. רק שפה אצלנו אין... אגב, לא יודע אם לא... הפרי המורן. מכל המידע החדש שנחשף, לא יודע אם לא היה צריך לדרוש, לא חושב שיש כזאת הוראה, זו אחת הבעיות, אבל שימוע חוזר עם כל החומרים החדשים, לתת לעורכי הדין אפילו, אתה יודע, לחדש... אגב, אורי קורב, שהיה תובע במשפט אולמרט, אומר שהפגמים יכולים להוביל לביטול כתב האישום. אז אני אגיד לך איפה צריך ללכת, אני אגיד את תן המלצה. נכון. אני יכול לתת המלצה לאורחי דינו של ראש הממשלה. באפריל 20 מתנהל דיון אצל השופט שטיין, בערעור של פרקליטי יניב זגורי, בעניין של עד מדינה וכו'. ושטיין קבע, בגלל אותה דברים, שלא העבירו חומרים לסנגוריה, ולא תיעדו את השיחות עם העד מדינה, שהוא מבחינתו היה מבטל את התיק. אבל מכיוון שהוא דן בודד, הוא רוצה הרכב. ואני חושב שאולי באמת שווה על מה שיקרא הדיון הזה, אבל זה לפעם חטא, אני לא מנצל. אנחנו עם הפסקה קלה, אבל לפני ההפסקה רק נזכיר, מיד אחריה, חלק ב' של אסתר חיות, נשיאת העליון, פרוטוקול שמדבר על עבירות בנייה אצלה בבית, פרוטוקול של עיריית תל אביב, מיד. הסיפור המרכזי, חזרנו, והערב הראל, אנחנו מביאים כאן עוד מידע בנושא של ביתה של אסתר חיות ובעלה דוד בשכונת צהלה בתל אביב. הפעם גם פרוטוקול של עירייה שמדבר על עבירות בנייה בעבר, לא מעכשיו. אנחנו מסתכלים וקושרים את זה לכאורה, אולי לאפשרות הזאת שבגלל זה לא הוגש יותר לעבודות שהיו ב-2018, כי מדובר על אותו מקום ועבירות על עבירות בלתי אפשרי, או קבל היתר על משהו שהיה בו עבירות. בואו נראה את הכתבה שהכנתי קודם כל. ביתה של נשיאת העליון אסתר חיות בשכונת צהלה בתל אביב. ב-2018 ביצעו בני הזוג אסתר ודוד חיות שיפוץ נרחב בבית. בקומת הקרקע חפרו, העמיקו ונגעו בקורות היסוד, 3 עמודים הוסרו והרצפה הועמקה. גם בפתחים נגעו. על פי הוראות החוק, שינוי פנימי זה מחייב היתר בנייה, אלא שבני הזוג מעולם לא ביקשו היתר להסרת העמודים, אלא עבודות שנגעו ממש בקורות היסוד. עשרות תמונות שהגיעו לידי הסיפור המרכזי, סרטוטים והתכתבויות אימייל פנימיות, העידו טוב מכל עדות אחרת. העבודות חייבו היתר בנייה. מדוע לא ביקשו בני הזוג היתר בנייה לעבודות שביצעו בקומת הקרקע בשנת 2018? התשובה, אולי, נמצאת בפרוטוקול שעסק בבית בני הזוג, וממנו עולה בצורה חד משמעית, כי בנכס השייך לבני הזוג אסתר ודוד חיות, בוצעו בעבר עבירות בנייה. במהלך שנת 1997, משך דוד חיות בקשה להיתר בנייה שהגיש לביצוע עבודות בבית הזוג. הבקשה נמשכה בעקבות הערות שבהן עלה בבירור כי בבית כבר נעשו בעבר עבודות בנייה בלתי חוקיות. הבקשה להיתר לא הייתה התאמה בין המצב הקיים בבית
לבין המצב הישן בהיתרים קודמים. מהנדסת הרישוי בעיריית תל אביב שנדרשה לבקשה, ציינה מפורשות כי בבית בוצעו עבודות ללא היתר. וכך ציינה אלנה דוידזון בתשובתה לבקשה. בקשה הנדונה כוללת תוספת שטח ב-1.6 מטר רבוע בקומת הקרקע בחזית הקדמית, שאינה סומנה על תוכנית ההגשה ולא מבוקשת בתוכן הבקשה, הן התייחסות לתוספת שטח ב-1.2 מטר שקיימת ללא היתר בקומת הקרקע בחזית הצדדית המזרחית. הן התייחסות לשינויים בפיתוח השטח שנעשו ללא היתר. על המגרש בחלק האחורי קיימת פרגולה מעץ שנבנתה ללא היתר וכעת מבוקשת להריסה. כאן, בעניין הפרגולה, ראוי לציין כי מדובר בפרגולה ישנה שהוקמה על ידי הבעלים הקודמים של הנכס ולא על ידי בני הזוג חיות. כאמור, לאחר ההערות של הגברת דוידזון, משך דוד חיות את בקשת בני הזוג לקבלת היתר לעבודות שהתכוונו לבצע. בקשה, כך אומרים גורמים בעיריית תל אביב, נמשכה בזמנו מאחר ובני הזוג לא יכלו לקבל היתר על עבודות חדשות, במקום שבו בוצעו לכאורה עבודות ללא היתר. כך צוין בבקשת הסגירה. בשם המבקש דוד חיות, אנו מבקשים בשלב זה לסגור את הבקשה לשיפוץ גדרות, שיפוץ טי החוץ, החלפת חלונות והריסת מחיצות פנים. סגירת הבקשה נובעת מההערות שעלו לגבי תאימות הבקשה להיתרי הבנייה הקודמים והצורך לבדוק את הנושא ביסודיות. דבר אחד ברור מעל כל ספק. גם בעיריית תל אביב קבעו כי כבר בעבר נעשו בבית ברחוב יונתן בתל אביב עבודות בנייה ללא היתר. עבודות המחייבות ענישה על פי חוק, עדיין נזכר בדבריה של הנשיאה אסתר חיות רק לפני כשנתיים. עבריינות בנייה למרבה הצער הידרדרה במקומותינו לכדי מכת מדינה. עברייני הבנייה עושים דין לעצמם ומעמידים הן את הציבור והן את גורמי הממסד הרלוונטיים לפני עובדה מוגמרת של מבנים החורגים מתוכניות הבנייה המאושרות. בכך פוגעים עברייני הבנייה בתכנון הראוי שעליו עמלו מוסדות התכנון, לא פחות מכך בשלטון החוק, בציבור ובסביבה. בחזרה ל-2018. כזכור, החומרים שחשפנו מעידים על העבודות שבוצעו בקומת הקרקע. הסרטוטים והעבודות שבוצעו בפועל מעידים לכאורה על המכת הרצפה. הסרטוטים והתמונות העידו על הסרת חלק מקורת יסוד. הסרטוטים והתמונות, כמו גם התכתבויות האימייל הפנימיות מ-2018, העידו כי עבודות שאינן נחזות לעין בוצעו מבלי שהוגשה כל בקשת היתר. רק עבודות הנחזות לעין צוינו בבקשת היתר בשנת 2019, כאמור, עבודות אשר רובן שונות לגמרי מאלה שנעשו בקומת הקרקע. בתגובת אסתר ודוד חיות מתייחסים השניים להיתר בנייה שניתן לבעלים הקודם עוד בשנת 1980. ראוי לציין כי תוקף היתר בנייה פג לאחר 3 שנים, ולא ניתן להשתמש בהיתר ישן בחלוף שנים רבות. בועז, בוא נשמע את התגובות בבקשה. תגובתם של בני הזוג חיות, בית מגורנו בתל אביב נרכש בשנת 1990 ובמהלך 30 השנים שחלפו מאז, לא ביקשנו להוסיף ולא הוספנו בו שטח בנייה כלשהו. לא למותר לציין כי נכון להיום לנכס זכויות בנייה רבות בלתי מנוצלות ובכללן כ-100 מטרים רבועים מעל הקרקע. למרות המאמץ הניכר שאינכם משקיעים במטרה לדוג מתוך תיק הבניין הסמכתה כלשהי לעבירות בנייה לכאורה, ולמרות הניסיון המופרך לייחס לנו עבירות כאלה, פנייתכם הנוכחית, כמו גם הפנייה הקודמת, מעלה טענות שאין להן שחר. הפעם מתייחס לפנייתכם לטיוטה של פרוטוקול משנת 1997 שמצאתם בתיק הבניין ובה הערות של בודקת הנוגעות לבקשה מאותה שנה שיקרה שיפוץ גדר צדדית ואורפית בגבולות המגרש שלא בוצע. באותה טיוטה צויין כי קיימת תוספת של 1.6 מטרים רבועים בקומת הקרקע בחזית הקדמית שאושרה כמקורה לפי יתר משנת 1980 לבקשת הבעלים הקודמים של הנכס ולא נכללה בחישוב השטחים העיקריים בבקשה משנת 1997 לשיפוץ הגדר. עוד צויין שם כי קיימת תוספת שטח של 1.2 מטרים רבועים בחזית הצדדית של הבניין, וכי תוספת זו שאושרה לביצוע על פי בקשה להיתר משנת 1980, שהגישו הבעלים הקודמים של הנכס, אך לא הוצא היתר בגינה בשל אי תשלום אגרת בנייה על ידם. בחלוף שנים כה ארוכות יש קושי לברר את נכונות האמור בטיוטות הפרוטוקול משנת 1997. עם זאת, העובדה כי הן בשנת 1991 והן בשנת 2019 ביקשנו וקיבלנו היתרים לעבודות בנייה שונות בנכס, מעידה כי האמור באותה טיוטת פרוטוקול רחוק מלשקף את המציאות.
רחוק מלשקף את המציאות, עורך דין דבורי, תראה, אני חייב לומר, אגב, שלכאורה אנחנו אומרים עבירות בנייה, אנחנו שנינו, אנחנו לא כאילו, אנחנו באים ואומרים, יכול להיות שהמדינה צריכה לכל הסיפור הזה, צריך לבטל אותו, אבל מה שנכון לבוזגלו, נכון לחיות. לגמרי, לגמרי, וגם אני מתקשה להאמין שהם כתבו שמסמך משנת 97 פחות משקף את המציאות, כן, של אז, כן. מאשר איזו תגובה שהם נתנו היום, אתה יודע, זה אפילו בתי משפט, אפילו השופטת חיות, לא בטוח שהייתה מקבלת גרסה כזאת, כבושה, נגיד את זה ככה. אבל אמרת קודם, הדבר הכי בולט פה זה הסטנדרט הכפול. וזה מה שחוזר כמוטיב מתחילת התוכנית, ובכל האייטמים שאתה תעשה, מעכשיו ועד עולם על מערכת המשפט. הם לא רואים את הדבשת של עצמם, הם יאשימו את הצד השני, את אנשי הציבור, נבחרי הציבור, מי שיתחשק להם, יאשימו אותו בהכל. יסרקו את בשרו במסרקות ברזל כדי... יעלו את קרנה של עבירת הבנייה. כשזה יהיה בדיוק, כשזה יהיה גל הירש, כשזה יהיה אותו גלנט מסכן או מישהו. או גם כל השרי המשפטים בפרופו הנושא שדיברנו, נאמן ופרידמן ורמון. כן, ומצד שני, כשזה יבוא אליהם, יגידו, לא, זה פרוטוקול שלא משקף את המציאות. חזקת התקינות, מעצם זה שהם לובשים את גלימת השופט. אבל המעמד שאנחנו משקיעים לדוג בתגובה, זה תפקידנו. התפקיד שלנו לדוג, ואנחנו עושים מאמצים. אני אגיד לך, בועז, להגיד לך שאני חושב שכל ההליכים הבירוקרטיים האלה זה דבר רצוי ונכון במדינה נורמלית? לא. אני חושב שזה טירוף הדעת. אבל לא יכול להיות שבן אדם אחד ילך, יהרסו לו, יפתח לו תיק פלילי, ישלם קנסות, ובן אדם אחד... למה לא, אראל? כשיש לך יועץ משפטי לממשלה עם תיק פלילי פתוח במשטרה, והכל עובר חלק, אז בעצם זה פשוט מאוד. טוב, אנחנו כמובן, בועז, עוד הערות שלך לגבי הדברים עצמם. תראה, אני גם שואל אותך את עורך דין פוקס, אתה רואה בתגובה שלה, היא כותבת, היא אומרת, למרות הניסיון המופרך לייחס לנו עבירות כאלה, טענות שאין להן שחר. אבל זה לא אנחנו טענו. אנחנו רוצים, הבאנו כאן פרוטוקול של המהנדסת בעיריית תל אביב, שאומרת, ללא יותר בנייה, ללא יותר בנייה, ללא יותר בנייה, פרגולה לא ייחסנו אליה, גם חיות אומרת שלא שייכת לה זאת מעבר. אבל כתוב, כתוב, שורה... אני מסכים, אני גם אומר, אצטרף למה שאמר מיכאל, זה קצת תמוע, שהיא אומרת שמה שכתוב במסמך אובייקטיבי משנת 97, הוא לא משקף את המציאות, אבל אנחנו אמורים להניח שדברים אחרים שהיא אומרת, הם כן משקף את המציאות, זה יכול לסותר פסיקה נרחבת של בית משפט העליון, אבל אני אומר דבר כללי, בין אם מדובר באסתר חיות, ובין אם ליאת בן ארי, שבעצם כבר הודתה, לפני נציב רוזן, נציב שביצע עבירת בנייה, וזה חשוב, אני אומר את זה פה במפורש. אגב, כן, כן, כן. רק משפט? אם לא יכולים, בוא נאמר, ליאת בן ארי, חייבת להשעות את עצמה. לא יכולה, לא, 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 מבחינת תקינות. היא תפוסה בצמר, היא לא יכולה. ואותו דבר, אילו יצויר שקבע שהנשיאה ביצעה עבירת בנייה, גם אם זה עבירת בנייה, היא לא יכולה יום אחד להיות בתפקיד. צריך להבין את הדבר הזה. לא יכול להיות שהאזרח רואה שתופרים לאנשים תיקים. הסיקור תיק שאותי אוהד לראש ממשלה. גברת בן ארי הייתה בצוות בין משרדי לטיפול בעבירות בנייה בשלטון המקומי, כן? אנחנו מדברים פה על סטנדרט כפול, מכופל ומרובע. ומחומש ומשומש. מה הכוונה? הכוונה שוב, אני חוזר ואומר, אנשים באים ואומרים, בואו אתם מתעסקים בעבירות בנייה. מה אתם מתעסקים בסיקור אוהד? אני 20 שנה, 23 שנה עיתונאי. ועל כך מפילים הייתי ראשי ממשלה מתקשרים לאורחי עיתונים ומשנים כתבות. אף אחד לא עשה, כי הבינו שזה חלק מהמשחק הפוליטי. אתם מתחילים במשחק, אם אתם, שוב, אלה שאחראים על החוק, אלה שיכולים לשלוח לכלא, הרי ראש הממשלה, עם כל כוחו, הוא לא יכול להחליט שמר גולן יחקר, וכל החברות שלו, בדיוק, יחקרו וכו', ואולי לעמוד בדין. הם כן, ולכן הם צריכים להיות זקים, נקים, כמו הכהן הגדול, כמו הלבנים. אחרת הם, אחרת כתוב בהוראות. אחרת הם טובלים, טובלים ושרץ בידיהם. ואני חוזר לאותה מילה שאמרתי, חזקת התקינות היא לא חזקה טרנסדנטלית שבאה מהקדוש ברוך הוא. אתם לא פיפיורים. אתם טוב. אזרחים שווים לנו ושווים בפני החוק. ואתם, הגורו שלכם, אהרון ברק קבע את מבחן בוזגלו. תעמדו במבחן בוזגלו. תעמדו אתם במבחן בוזגלו. והוא הכהן הגדול של העז. כן, אבל הוא כן, הוא הכהן הגדול, והוא... עורך דין יוסף פוקס, תודה רבה לך. ואשתו הייתה סגנית נשיאת בית הדין לעבודה, גם כן, אחרי גיל 40. זה נחמד. תודה. רבה. או, תראה מי הגיע. פתאום חשבנו שיהיה פה דבורין. דבורין התחלף, כי אנחנו מהירים, ונמצא איתנו כאן חבר הכנסת, האלוף במילואים, עוזי דיין. ערב טוב. ערב קודם טוב. כל, רגע לפני שמתחילים, חג שמח, חג סיג שמח, נכון, לכולנו, וברכות לארצי הלוי, שיתמנה לסגן רמטכ"ל, ולא פחות חשוב, ראש אג"ם. פשוט הדוד שלי פעם, אני עברתי ככה לפני המשרד, ופתאום ראיתי שבכל המקומות כתוב סגן רמטכ"ל וראש אג"ם, ורק אצלו כתוב ראש אג"ם.
שאלתי למה, הוא אמר, תמיד עדיף להיות ראש של משהו מסגן של מישהו. והדוד שלו הוא מתכוון כמובן למשה דיין, שהיה רמטכ"ל כמובן, ושר ביטחון וכו' וכו'. עוזי, אנחנו הבנו אותך היום, זה גם קשור. זה קשור אולי להתפרקות של המדינה, מהאחריות שלה כלפי אולי המשאב החשוב ביותר בתולדות הציונות, האדמה. טרור חקלאי, לא כמובן, לא מדובר רק ביהודה ושומרון, שזה אגב בקטנה, יותר דווקא בגליל, בנגב, הפקרות מוחלטת. דרך אגב בכל המקומות, רק פשוט זה חוק אחר במקומות ואחריות אחרת. אבל נכון, אני מכיר את הנושא היטב, החל מזה שאני מושבניק במקור מהיוגב, מהעמק, דרך זה שאני כבר איזה 12 שנה שומר עם השומר החדש, כמו חפש, יותר נכון, כמו שומר פשוט. אתה רוכב על סוס? סליחה? אתה רוכב על הסוס? לא. אתה לא על הסוס? מה? אין כבר סוסים. זה טרקטורונים. הכל טרקטורונים. טוב, אם אתם לא נותנים לנו סוס, אנחנו לא באים. יחד עם כל החברים שלי מהגייס הדרומי, כבר איזה 12 שנה, ואני גם אחד מראשי, יור משותף של השדולה לחקלאות. לעניין עצמו, זה ממש רעה חולה. זה קשה להאמין. לפני שבוע גנבו במקום אחד 12 טון זיתים. אתם יודעים, זה 12 טון זיתים למישהו שעבד כל הזה. ושורפים, אני הייתי במקום ששורפים לול, מתבנים לו, כי זה בתוך היישוב. לא, אני יודע שמצטרפו. גם טרור כזה, בוודאי. עכשיו, הבעיה היא לא רק הנזק הכספי, שדרך אגב, חלק כבר התיישו מלטבוע אותו, וחלק מהדברים, נגיד עובר מישהו, ומתיז ראש של שיבר, של ברז. נגיד, כמה זה עולה, או גונב 6 קילומטר גדר טייל מבקר, אחרי שהבקר מתפזר כתוצאה מזה, ובואו נבחר חלק מהפרות. לא, זה, בקיצור, אחד זה הרבה כסף, שניים עוד יותר חמור, זה מקטין את האמון של האנשים, ומי שעושה את זה, אתם יודעים, את סוף סוף באם נוכל להגיע בלילה, אז אי אפשר לישון כמו שצריך. בסוף בסוף זה בעיקר מפר ומחליש את האחיזה באדמת המולדת. מותר להגיד אדמת מולדת? מותר להגיד, ולכן אני רוצה להגיד, נגיד בצפון אנחנו יודעים, יש כפר אחד, אני אגיד את זה, טובה זנגריה, לך היה אירוע ליד טובה לאחרונה עם קצין מגמר, אומר לך שאתם באים לבקש ממנו שיפה. זה היה כבר לפני שנתיים, אבל כן, באנו לילה אחד, אחרי ששרפו שם לול גדול וכולי, ואנחנו יוצאים ככה לסיור ברגל וכולי, בג'יפ של מג"ב, נעצר הזה, והמפקד שלו, מפקד זוטר וזה, אומר, לאן אתם הולכים? פתאום רואה חבורה נכבדת, אומר, כל הכבוד לכם. אנחנו הולכים, הולכים פה, עושים סיבוב ליד טובה זנגריה, וחוזרים. הוא אומר, זה לא טוב, טובה זנגריה, זה מסוכן. אני אומר לו, מה מסוכן? זה, אנחנו פה. הוא אומר, אם אתם נתקלים בחבר'ה מטובה זנגריה, יותר טוב שתעשו מה שהם אומרים. בקיצור, אל תתחכמו איתם וזה. אני אומר לו, תשמע, אני עכשיו לוקח עוד ידית של טורי על הסיור. זה אתה לא מתבייש להגיד דבר כזה בתור מפקד? הוא אומר, לא, לא, הם מסוכנים. אמרתי לו, אנחנו נהיה יותר מסוכנים. כן, אבל זה הזוי שהמדינה לא יודעת לטפל בדברים. לא, המדינה היא לא לגמרי... צריכים לסתובב על סוסים ולשמור. היא לא לגמרי אומרת לא אכפת לי, אלא היא מטפלת בזה בצורה רגילה. מה שצריך לעשות, אני אומר לכם מניסיון שלי, לא קל להגיד, להגביר את העונשים ולהחמיר וזה. מה שצריך לעשות זה לקחת ולעשות שני שיתופי פעולה, אחד דרום, אחד צפון. מי בשיתופי פעולה? מג"ב, שהוא זה, שם הכוח הכי טוב בשטח, עם משטרה ועם המתנדבים של השומר החדש, ולעשות שני אזורים כאלה, שבהם אתה נמצא בשטח כל הזמן, ואתה יודע מה קורה. למשל, את הסיפור עם הזיתים, את הגניבה הזאת, זה התחיל מהחבר'ה ככה בשטח שהלכו, לא מתביישים, הולכים, מגישים תלונה, מעכבים את מי שהם תפסו, שכרגיל אומרים, רגע, מותר לעכב, אסור לעכב, לא יודע, מישהו שבא לשרוף דבר, אני מעכב אותו. לא, האמת שזה באמת, אבל זה כן צריך, יש פה גם עניין שהכנסת צריכה, אולי באמת, אולי צריך להכריח את גורמי האכיפה לפעול, ואת גורמי הפרקליטות לטבוע, ואת המערכת. אבל אני רוצה לקחת אותך למקום. וזה גם הזמן. דרך אגב, אם זה לוקח שנה,
ובסוף... אני חייב לשאול אותך שאלה, כן, כבר שאלתי אותך, אבל אני אשאל אותך עוד פעם. התפרסם בסוף השבוע האחרון, רונן ברגמן מפרסם בידיעות אחרונות, ובניו יורק טיימס, על איזו תוכנית של ישראל, הייתה לחסל את ערפאת וצמרת אשף באצטדיון בביירות, בפעולה של מאיר דגן, עם מאות קילוגרמים של חומרי נפץ. ואז אני אשאל אותך, אתה מפקד סיירת מטכ"ל באותה תקופה, נכון? נכון. וגם לכם הייתה תוכנית כזאת? תראה, אנחנו עלינו הרבה תוכניות, אבל אם לדבר הזה, כן. אני באותם זמנים הצעתי איזה תוכנית, שגם כן הייתה ככה, בגלל הקולטרל דמג', מה שקוראים זה, התלבטנו בה, ובסוף לא עשינו אותה. אני לא רוצה להיכנס לפרטים. אבל אתה חושב שהיה נכון להוריד? תוכנית מפוקדת לחיסולו? היה נכון להוריד אותו את ערפאת אז? להרוג את ערפאת, תשמע, היה... מה זה נכון לעשות את זה? דרך אגב, במלחמה, לקראת סוף מלחמת לבנון... אבל הצלפים עמדו עליו, לא? הם לא עמדו עליו צלפים על הראש שלו? עמדו הצלפים בשלב שהוא כבר יצא. על האונייה. יצא על האונייה, אבל לפני זה היה אירוע... הייתם יכולים, אני שואל אותך, אל תגיד... כן, לי היה אירוע... היית יכול להוריד את ערפאת? לי היה אירוע אחד, שככה היה מודיעין, זה כבר לפנות ערב, הוא היה בקומת קרקע, בבניין של איזה 6 קומות, ואני הייתי צריך להחליט אם לתת אישור לפנטומים, במקרה הזה, להוריד את הבניין עם פצצות של טון, זה פצצה שעוברת דרך, כל הבניין מתפוצץ למטה, והשיקול, אני בסוף, לקצר את זה, אני נתתי פקודה לא לעשות את זה, היה אפילו ויכוח עם רפול על העניין הזה, ואמרתי לו, תשמע, אני לא יכול, 300-400 אנשים יהרגו מזה, זה לא דבר נכון לעשות את זה. דרך אגב, גם בגלל זה, בגין פסל אז את המבצע שדובר בצדיון בבירות, והוא אמר לי, תשמע, זה לא מצפון שלך, זה אני מחליט, אני רמטכ"ל, הכל על המצפון שלי. אמרתי לו, ברגע שאני נותן למטוס את הפקודה בשטח, ואני עושה את כל המעגל, ואני יודע איזה מודיעין היה, כי הרי המודיעין הוא אף פעם לא 100%, הוא 90 ומשהו. מעניין כמה היינו קרובים, ודרך אגב, מה זה, בלב כבד, אני גדלתי את זה, ותמיד אתה חושב, דרך אגב, אתה גם אומר, עוד יום, יומיים, עוד חודש, תהיה הזדמנות יותר טובה, ואני לא ארוג 300-400 אנשים, ולכן אני בלב כבד, אבל לא מצטער. אבל זה מדהים, תחשוב, זה כאילו, אתה יודע, זה צהל אחר, אולי, כאילו, לא, בעצם לא צהל אחר. לא, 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 אחר, זה אותו דבר, אותו דבר, חבר הכנסת עוזי דיין. לא, אני לא תומך בחוק יסוד כבוד המחבל וחירותו. לא, ברור, 300 איש. עדיין. לא, הקש בגג, רחמים. לא, עדיין, חפים פשע, עוד ילדים וכולי, לא צריך. על זה אנחנו כולנו לא מתווכחים. א', אנחנו באמת נשתדל לאכוף יותר את אתה נושא, זה דבר שקרה כן, ובכלל היום רגע, בוא נקרא לאנשים חברים, אפשר להתנדב לשומר החדש זה אחלה ערב, מעבירים עם קפה כאילו פינג'אן יושבים בשטח ואחלה ערכים גם בדיוק, ומכירים את הארץ ולכל החקלאים שיהיה חורף בריא וגשום אמן חורף בריא וגשום, תודה רבה מי הבאתי לך באולפן, ידידי הטוב, מנכ״ל מועצת יש"ע, יגאל דלמוני. שלום, שלום. אתה יכול להוריד את המסכה? הנה, בבקשה. יפה. אני רוצה לדבר איתך על דבר, בעצם על בעיה שקיימת בעשרות יישובים צעירים. היעדר תשתיות, בגלל שלא קיבלו אישורים, אין חיבורים למים, חשמל, אינטרנט וכולי. בוא נראה איזה כמה עדויות של תושבים, ואז תגיד לנו מה הפתרון. בשנים האחרונות התרחבנו, וברוך השם אנחנו כבר מונים כ-40 משפחות, אבל לצערי, בכל מה שנוגע לתשתיות, התשתיות עדיין נותרו מתאימות ל-10 משפחות גג. זה אומר שאתה צריך לתזמן את הבישולים שלך, לקוות שלילד יהיה את המים להתקלח ולא תהיה הפסקת מים. די רגילים אצלנו בשעותות קיץ להתקלח ביום חמישי, כי ביום שישי כמעט תמיד נגמר המים. זה כבר ידוע שאם נכנסים כלים לשבת, כנראה נגמרו המים באמצע יום שישי. בחורף החשמל חלש או בכלל אין. גם זה כבר רגילים, החימום הוא לא סומך על החשמל בכלל, אנחנו מחממים עם תנור עצים. טוב, יש עוד עדויות כאלה. תנור עצים, זה טוב במונטנה. לא תראו, אנחנו צוחקים, אבל יש פה באמת סיפור כואב. עכשיו, בתקופה האחרונה, כשכל הילדים יושבים על הזום, ובערך ב-70 נקודות התיישבות, אין תשתיות בזק, כי משפטנים מונעים חיבור תשתיות של בזק ואינטרנט ליישובים האלה, והילדים האלה לא מצליחים ללמוד בבית הספר, סטודנטים לא מצליחים להתחבר להרצאות באוניברסיטה, מרצים שגרים במקומות האלה לא יכולים להתחבר לזום לתת הרצאות, אז זה נהיה כבר קטסטרופה. תראו, יש
סט של בערך 60-70 יישובים, שהוגדרו כיישובים לא מוסדרים. למה? כי הטבע שלהם לא הסתיימה עד הסוף. הם לא יושבים על אדמות פרטיות של ערבים, יושבים כולם על אדמות מדינה, כולם יש להם אופק של הסדרה, הם לא הולכים לשום מקום. אממה, במשך שנים, לא סגרו את האישור האחרון. עכשיו, ברגע שאין מדיניות כזאת להסדיר אותם, מי שנכנס לוואקום הזה זה יועצים משפטיים. מחר יש דיון בוועדת חוקה בכנסת על מסמך, תקשיבו טוב, מ-2005, שישבו בערך 10 יועצים משפטיים, מייק בלס ושי ניצן, לא הזמינו אף איש ביטחון, ודנו במתן מרכיבי ביטחון ליישובים הצעירים. עכשיו, הם החליטו שבגלל שהמקומות האלה לא מוסדרים, לא, אי אפשר לשים שם מרכיבי ביטחון. משרד הביטחון אומר, אני רוצה לשים שם. פיקוד העורף אומר, אני רוצה לשים שם. אתה ראית מי ראשת הממשלה, אתמול ראשת הממשלה דיברה, ראשת הממשלה דינה זילבר, אמרה את מה שיש לה. זה כאילו, אנחנו, אתה מבין, זה הדבר המצב. אבל התשובה... הממשלה, מה יכולה לעשות? אני אגיד לך. להכריח את הפקידים? כן. לא, אני יכול להגיד לך. ילכו לבגץ, בגץ יבוא, החברי, אתה מדבר. אם יהיה... יבוא, יגידו, לא, רע, זה לא מסודר, אי אפשר חבר. לא, אבל אני אגיד לך, אני מסכים איתך שכשיש וקום של מדיניות, היועצים המשפטיים דוחפים את עצמם בפנים ותוקעים אותנו. אנחנו צריכים מדיניות ממשלתית, צריך החלטת ממשלה להסדיר ולאשר את היישובים האלה. מותר לשאול שאלה, אתה יודע, רגע, ועוד דבר אחד, צריך החלטה מדינית, סליחה, ממשלתית, שאומרת, למינהל האזרחי, תפעלו לחבר אותם לחשמל ותסדיר אותם. כמה מהיישובים האלה קמו ביישוב בראשון, וכמה כולם. קמו... כולם. כולם? כלומר, אף אחד מהיישובים האלה זה לא איזו יוזמה פרטית של כמה חבר'ה שהרימו אותך. אני שואל, כאילו, כולם, צריך להפר להגיד את האמת. כולם קמו... אם כולם יושבים על אדמות של הסוכנות היהודית, לא, שאלה, אבל כולם מה? כולם זה אלה ששרון שלח אותם, כולם כן, מה? כן, כן. זאת אומרת, זה אלה, זה מה שהיה בהתחילה. כן, תעלו לגבעות, תעלו לזה. לכן אנחנו קוראים להם שורים ציורים. אבל אתם לאורך השנים, המפלגה, מפלגת הבית היהודי... קיבלנו מכולם. יש, תראה איזה אבסורד. יש ראש הממשלה נתניהו נתן הוראה, בשרדו, לשכת ראש הממשלה, לחבר 12 יישובים לחשמל. לפני שנתיים. נו, אחד, חובר. למה? כי יועצים משפטיים תוקעים את זה. אנחנו צריכים החלטה להכיר במקום הזה כיישוב, לאשר את היישובים האלה כנקודות יישוב. לך תעשה את זה עכשיו עם ביידן, חבריך. לא, יש לנו, הנקודה החשובה. כל הזמן, בוא נעשה את זה. ביידן בטוח זה יותר קל. כן, יותר מהר. כאילו טראמפ זה קשה, אבל ביידן... אבל אתה, בוא, אז נתת פה נקודה נחשובה. יש לנו עכשיו חודשיים. חייבים. יש לנו חודשיים, חלון הזדמנויות. צריך שהדבר הזה יקרה. הממשלה צריכה להתכנס, להחליט על הסדרת היישובים האלה. היום צריכים בחירות, והבחירות צריכים להיות על העניין המשפטי, ולגמור עם הסיפור הזה, כי פעם ראשונה, אני שמרן, אבל הדרך היחידה להתמודד מול מדינת ההלכה, זה מדינת ההלכה שנבנתה פה. הם הרבה יותר דתיים מהדתיים הפרוגרסיביים. הלכה המדינה. בדיוק, צריך פשוט לעשות יאב רקן. אם זה לא יקרה, אז זה ניסנקול, ואחרי זה גג, ואתה יכול לשכוח מחיבור לחשמל. אבל הראל, יש לזה פתרון גם שעכשיו אפשר לעשות אותו, וזה החלטת ממשלה. ולשם אנחנו שואפים. יאללה, תודה. תודה רבה. תראה איתנו באולפן, כי יש לנו... אבל אני אשמח שתבוא גם לביקור. נבוא, אני רק רוצה רגע משהו, דובר צהל שמודיע עכשיו על... נגד צהל, רב נגד שחר זדה, ששירת באגף המודיעין בן 45 מחולון, הוא נהרג היום במהלך נסיעה בכלי הנדסי, בסיס צבאי במרכז הארץ. משתתפים בצער המשפחה, עוד אירוע לא פשוט. טוב, הנושא הבא, גבעת המטוס, סערה בשכונת גבעת המטוס בירושלים. כי מקימים... תשמע, אנחנו מדברים על זה כל כך הרבה זמן כאן, ותוקפים את ממשלת הימין. נמצאת בין בערך, זה לא ממש בית לחם, וזה כאילו בין, בשיפולי בית לחם לבין ירושלים, בית צפפה, ככה... וסוף סוף, יש איזה אור בקצה המנהרה, לא? כן, יצאו מכרזים, ולצורך העניין אנחנו מדברים בשניים, אמיר סגל, איש מרץ. לשעבר, כן. אבל איש מרץ, לא איש מרץ... יושב ראש מרץ ירושלים לשעבר. לשעבר, אז מה אתה, היום אתה סתם שמאל? אני סתם שמאל. מגדיר את עצמך כשמאל. טוב. ויוני יוסף, חבר המועצה, שהיה שם הבוקר בגבעה, וחבר הוועדה לתכנון ובנייה. מה הבעיה? בוא נתחיל. הבעיה היא שזו סתם תוכנית. אם אני סתם שמאל, מדובר בסתם תוכנית. ראשית, סביר להניח שהיא לא תקרה. ושנית, זה אקט פוליטי שלא קשור בכלל לצרכים של ירושלים. זה מאוד הולם את ההתנהלות של הממשלות במשך השנים שלא סופרות את ירושלים ורואות באקט פוליטי. וכל מה שעושים פה זה איזשהו ניסיון למנוע הסדר עתידי. מה זה הצרכים של ירושלים? בנייה ליהודים זה לא הצרכים של ירושלים? בנייה לערבים באותו מקום? היום יש עשרות תוכניות בנייה בירושלים שחלקן בשלבי התקדמות שונים, שחמש-שש שנים מהיום יביאו עשרות אלפי יחידות דיור חדשות לעיר. 1,300 היחידות האלה
טוב שיש אותן. המיקום, מה זאת אומרת? המיקום, המיקום הוא מה שמפריע בזה. מה מפריע? אנחנו מדברים על ירושלים כעיר שעדיין לא הוסדרה עד הסוף. את זה אני מניח שכולנו מסכימים. לא הסדרנו את ירושלים עד הסוף. אני ורבים מאמינים שבסופו של דבר יהיו פה שתי מדינות ויהיה הסדר בירושלים. לבנות את השכונה הזאת זה לפגוע בהסדר העתידי. נניח אני הולך איתך, לא, אמיר, אני הולך איתך, נגיד יהיה הסדר. אז מה אתה בעצם אומר? הרי בהסדר עדיין, לדעתי בגבעה הצרפתית צמרת אמירה, גרים תושבים ערבים, קונים דירות, נכון מאוד. ואף אחד, אני אומר לך, אני מברך, אני כאילו זה רק מחזק את ירושלים. אז מה הבעיה שתהיה שכונה בין בית לחם לירושלים? אם ערבים גרים בשכונות יהודיות, אז אין שום בעיה, לכאורה, לפי הדבר הזה, שיהודים יגורו באזור שברצף שבין בית צפפה לבית לחם. בית צפפה בחלק מישראל מ-48, אף אחד לא הפריע לבית צפפה. תראה. בוודאי שיש בעיה. הבעיה היא שאנחנו כן מדברים על שתי אוכלוסיות שרמת הערבוב שלהן היא מינורית. אני במקור מהצפון, מושב ציפורי שנמצא ליד נצרת, ובעבר נצרת אלית, היום נוף הגליל. רמת העירוב של נצרת ונצרת אלית גבוהה משמעותית מאשר מזרח ומערב ירושלים. ואנחנו גם יודעים מדוע, זה אפילו בלי קשר לחומה. אנחנו מדברים על, בסופו של דבר, שתי ערים שתהיה ביניהם איזושהי הפרדה מוניציפלית, וההפרדה המוניציפלית הזאת, כל מה שהתוכנית הזאת באה לעשות, היא להפריע לה. זאת תכליתה היחידה. עכשיו, מעבר לזה, אנחנו רואים את העיתוי שהתוכנית הזו באה, היא באה רגע לפני סיום כהונתו של טראמפ, לכן ספק אם היא בכלל תקרה. כל מה שיש פה זה ספין, שכל התכלית שלו זה להשיח. זה חוזר לי לשמוע שאתה יודע. לא, בסדר, כן. אז כאילו, תפיסת עולם, לא מה אנחנו לא מסכימים איתה, אומר דעתו, יוני, אולי הוא צודק, אולי די, הכל פה סיבוב, כל המכרזים האלה זה כאילו חרטה ברטה, ויגמר, ואחרי זה יקפיאו אותם חדש. שכונת גבעת המטוס משקיפה על שכונת חומת שמואל, הר חומה. כן. מה שמכונה הר חומה זו חומת שמואל, לזכרו של שמואל מאיר, שהיה סגן ראש העיר ירושלים, ואיש ארץ ישראל. למה אתה... לא, אני אומר בטוב, אם יש משהו להגיד לזכותו של אהוד אולמרט, זה הדאגה למשפחה, באמת אני אומר את זה, זה היה כאילו, אתה תגיד, שבחו של אדם קצת. קיבלתי. אני אומר בצורה ברורה, יש רעיון מטורף לחלק את ירושלים. תשאל אפילו את הערבים היום בירושלים, אם הם מעוניינים לחלק את ירושלים, הם לא מעוניינים. הסיבה פשוטה, כל ערביי, רוב ערביי מזרח העיר עובדים במערב העיר, הם תושבי, אזרחי, מדינת ישראל, טוב להם פה, הם לא רוצים לא את הרשות על הראש ולא את החמאס שבא בעקבות הרשות. לא, לא, לא שאלתי אותך את השאלה הזאת, לא שאלתי לגבי, אני שואל, אם זה באמת אומר פה אמיר, זה פוליטיקה, אומר פוליטיקה. זאת הנקודה. הנקודה היא האם אנחנו רוצים לחלק את ירושלים, או שאנחנו רוצים ששכונת גבעת המטוס תטרפד את הרעיון הזה. אני שם את הדברים על השולחן. ממשלת ימין מזמן הייתה צריכה לבנות בגבעת המטוס. הייתה צריכה לבנות שם ולקבוע עובדות בשטח, כמו שבנו את הר חומה, לבנות את גבעת המטוס, לבנות בהמשך גם את אתרות, לבנות את קדמת ציון. לומר, חזרנו לארץ ציון וירושלים כדי להישאר בה. אנחנו לא חזרנו לכאן כדי להגיד, אולי נחלק, אולי לא נחלק, אולי נגיע להסדר, אולי שתי מדינות. לא תהיינה שתי מדינות, לא תחולק ירושלים. זו עמדתך, לא, אבל בסדר. זו עמדתי ועמדת רוב היהודים השפויים במדינת ישראל. גם עמדתי שלא תהיה שתי ירושלים, שני ירושלים, ואני ברור לי, אבל אנחנו פה ברור שאנחנו בעד בנייה בירושלים. אבל אני חוזר, אומר לך אמיר, הנה אמיר, אמיר, הוא בקי, הוא אומר, זה לא יקרה. זה סתם, נכון? זה מה שאתה אומר. כן, זה בדיוק כמו הסיפוח. זה כאילו לעשות פה... טוב, אספר לו סיפור שקרה לפני 20 שנה. לפני 20 שנה הגיע לכאן רובין קוק, שהיה שר החוץ של בריטניה. הוא הגיע לכאן, ואנחנו התאגדנו מספר פעילי ימין ללכת, לנסות ולמחות בו, כמו שמכינו היום באנשי האיחוד האירופי, באותם אנטישמים שבאו למחות נגד בנייה יהודית במקום, שכואב להם שיהודים בונים במקום, ואז אמרו לנו, הנה רובין קוק הגיע, וקלינטון אז היה נשיא, ושכונת חומת שמואל, הר חומה, לא תקום. היא קמה, יש בה היום קרוב ל-50 אלף תושבים, גבעת המטוס משקיפה עליה, אנחנו בעזרת השם ניפגש כאן עוד כמה, עוד לא מעט זמן, אמנם, אבל... בעזרת השם נבנה בכל ירושלים, זה מה שאתה רוצה. אמיר, אני חוזר ובאמת דווקא, להגיד, אני כאילו בשולחן הזה, אני כאילו, אני יום מתון עכשיו, אני אומר כאילו,
למה? למה להתנגד? הרי אם יהיה הסדר, אפשר יהיה לטפל בזה, אפשר יהיה למצוא את הפתרון. ואם לא, הרי אתה לא רוצה שיבואו אנשים, הרי אני לא אוהב שבאים ואומרים, מה ערבים גרים בשכונות יהודיות, תוציאו ערבים, זה כאילו זה גזעני, זה מכוער בעיניי. מה אכפת לך שיבנו בזה באזור? יש בצפפה, יש שכונה יהודית. אז התשובה היא פשוטה, ובדיוק מה שידידי פה אמר, השכונה הזו מטרתה היא לעצור הסדר עתידי, להפריע להסדר עתידי. עכשיו, אני מניח שההסדר העתידי יקרה כך או כך עם השכונה הזו ובלי השכונה הזו. אתה רואה הסכמי אבל... שלום בלי הסדרים כאלה, זה ירד מהפרק כבר, זה לא מעניין את אף אחד. אנחנו ראינו, אני ראיתי... לא מעניין אותם. אני ראיתי הסדר שלום אגב, לפני אגב, כמה חודשים. אבל אני חייב, באמת. כן. יש עוד כמה, אנחנו יודעים שיש עוד מדינות בדרך שבאות לעשות איתנו הסכמי שלום. לפחות כן. 5 מדינות, אנחנו שמענו כבר על, גם על, על 8. והן יודעות, וגם בתקופה שאתה מנהל את המשיח, מוצאים את התוכניות האלה לפועל, זאת אומרת שזה בכלל לא מעניין. אבל תראה, בוא נעשה, כן, אמיר, כן. אז אני חייב לומר, יותר משאנשי ימין לא מאמינים בהסכם שלום, אנשי שמאל לא מאמינים בהסכם שלום, אני לפני איזה זמן, לפני הקורונה, דיברתי מול קבוצה של אנשי שמאל, אמרתי להם, אין לי ספק שיהיו שתי מדינות, וכמעט גירשו אותי מהעולם. אני אהבתי שעברת הסכם שלום, יצא לך הסכם שלום, לא בקטע רע. מרוב שזה הפך להיות כל כך דבר רחוק, תראה, השמאל היום... זה כי פעם ראשונה שאני יושב מול סגל ומתראיין אצל סגל, ואני בעצמי סגל, ואני מתרגש. כן, אתה דור תשיעי בארץ. אני סגל... לא, אני דור שלישי בארץ, מציפורי. עכשיו אני אבין למה אתה מתון. מציפורי. עכשיו אני מתחיל להבין קצת. אני אגב, אפילו לפי האמנה הפלסטינית. סגל מבוקרסט. לא, אנחנו פה לא מבוקרסט, לא הרומנים. אנחנו, המשפחה שלי, נחשבת אפילו לפי האמנה הפלסטינית כפלסטינים. אני כאילו שואלים אותי, מה, איזה עדה אתה? אני לא, הוא עיראקי, נכון? אתה צריך להיות עיראקי, והוא רומני, ואתה הונגרי. הונגרי, זה... אני פלסטיני, אני יהודי פלסטם. אבל כן, באמת... היום אתה עוד לך לקצר היום, אתה עשו את זה, טוב. לא, אל תדאג, אל תדאג. לא דואג, לא דואג. אמיר, תודה שבאת לאולפן. תודה רבה לכם. תודה שבאת וישמעת את דברך. תודה רבה. יוני, תודה רבה, יקירי, שבאת לאולפן. יונתן. יונתן? אפשר, יונתן. מה, זה באסה שקראת לך יוני? לא, אז אני מתנצל. עברנו את הגיל. מחילה, למה? מחילה, מחילה. אני לא בוזי יותר, אני בועז מעכשיו. לא, בועז שם יפה. תודה רבה. תודה רבה לכם. יש לנו ברייק עכשיו, נכון? טוב, עוד מעט, עוד מעט. מה, תיכנס אלינו? מה ייכנס אלינו עכשיו? תראה מי הגיע. חגיגה. אני רואה סבסטיאן קורץ צייץ שהוא התקשר לראש הממשלה להתייעץ, הוא צייץ להתייעץ איך לעבור את הגל השני. לא, אתה מבין, נוסף לכל בסוף גם מתקשרים מכל העולם להתייעץ. לא יומן, זה אותו חלק שהפוס אנחנו לא יודעים לעבוד בו. היום הקטע שיאיר לפיד מצייץ שאין חיסון וזה בדיוק מודרנה מוצאים את החיסון, זה היה משהו את רגע נטול ההשכלה לחלפין. לא, זה מביך, אתה מבין, הוא אמור להיות הנציג של השמאל ובנט לוקח לו את כל... מה יהיה? מה יהיה? לא יהיה מעניין בבחירות. תגיד לי, או שהשם אוהב את ביבי, או שאני לא יודע, או שיש לו מזל, כן? או שאני לא מבין מה קורה פה. בואו, טפו, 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 אתם פותחים פה פלא שטן, יש מגפה עדיין, החיסונים עדיין לא הגיעו, בואו נהיה זהירים. כן, אבל אמרו לא יהיה חיסון, אמרו זה, אין מגפה, אמרו זה, פתאום זה, ודירוג האשראי לא יורד, ויש חיסון, ועושה 3 הסכמי שלום, ושני חיסונים. עכשיו ראיתי זהבה גלאון מצייצת, איך עבדו עליו בפייזר, כאילו, איזה מחדל, איזה מחדל. חבל שלא נתנו לזהבה לנהל את ההסכמים האלה, את המגעים. אבל יצא אותך מקודם, האמת שיצא גבר יאיר גולן, תראית יאיר גולן. טוב. מילה אחרונה להרצי לוי שהוא חזר היום כסגן הרמטכ"ל. איש ראוי מאוד, היה פקוד שלי פעמיים, גם כמח"ט מנשה כשהייתי מפקד יהודה ושומרון, וגם מפקד אוגדה אצלי בפיקוד צפון. איש יוצא מן הכלל, איש יקר, מפקד מוכשר ונבון, חייל אמיץ, ובעיקר בן אדם של מופת. הוא בטח לא ישווה את ישראל לנאצים. למה אתה מוקח את הדיון בינינו למקום כל כך נמוך ועלוב? אני לא השוויתי אף אחד לנאצים, להפך, אני אזרח מסור שנלחם כל חייו למען ביטחון ישראל, והיה חרד ועדיין חרד מה שקורה פה במדינה, תהיה מוטרד מהשלטון המושחת שלנו ולא ממפקדי הצבא. יגיד לך משהו? אני אוהב את הרוח שלו שהוא מחייך ועונה. אני גם מזמין אותו לבוא אלינו ולשיחה. הוא גם דיבר על ערוץ 20, זה מונטי קסטר. ואני באמת, כאילו זה באמת לא לעניין, כאילו ברור שלא ישמע לנאצים וכולי, וברור לעשות את ההפרדה, וזה גם לא נכון בכלל כל ההשוואות האלה, ואני מזמין מכאן את יאיר גולן לבוא אלינו, ואנחנו נריח אותו כיד המלך. אני גם יכול לבוא. אני קצת פחד ממך, אתה לא שולט בזה. בדרך כלל זה אני פה הבעיה, אתה יכול להחליף.
וצריך להיות שמאלני. אתה אומר את זה. אני פלסטיני, תפסיק. נו, אתה ההוכחה. אם אתה כל הדורות פה, אתה ההוכחה שהיהודים פה לא עזבו את הארץ. אתה צריך בשביל להוכיח, אתה צריך להגיד פלסטיני. אני לא רוצה להגיד שאני אשכנזי. איך הרמת לפטריוטים, איזה יופי, איזה ווליום. שימשיך ככה. טוב, זהו. עוד מעט, תינון פה, עם הפטריוטים. נתראה מחר. ביי.